תגיד, אוי אוי. אוי אוי. לא, אל תגיד אוי אוי. תגיד, אתה חושב? אתה חושב? לא, אל תגיד אתה חושב. תגיד, אתה חושב שהציור של אלי דומה? אתה חושב ש... מה? איזה ציור? אתה רואה שם ציור בחוץ? לא בחוץ, בפנים. זה, הציור הזה. אתה חושב שהציור הזה דומה? כן. דומה למה? לי, לי. ללי מציירת אותי. אז אני רוצה לדעת אם אתה חושב שהוא דומה. אני לא יודע, לא ראיתי. אתה ראית? לא, היא לא מרשה לי להסתכל. היא אמרה שאני אראה בסוף. אה, אז איך תדע אם אתה דומה? אולי היא ציירה אותך שונה. אולי היא ציירה אותך עם זנב. אתה חושב? אוי, יו, היא באמת ציירה אותי עם זנב? דווקא זנב יכול להתאים לך. זנב זה כיף. אני אוהב זנב. בשבילך, אתה כלב. ים. לא סתם כלב, כלב ים. בסדר, בסדר. לכלב ים צריך להיות זנב, אבל לא לבן אדם. אני כועס. אני מאוד כועס על ללי. אני מאוד מאוד כועס על... ללי. אני מפסיק לדבר איתה מעכשיו ועד... ועד אחר כך. למה? כי היא ציירה אותי עם זנב. זה לא בטוח. אולי כן ואולי לא. אז איך נדע? אפשר... אפשר להסתכר. לא, לא, ללי לא מרשה. לא, לא, לא. ללי לא מרשה להסתכל בציור. אבל להסתכר... להסתכר מותר. להסתכר זה בכלל משהו אחר. אתה יודע מה? אתה צודק. להסתכר ולהסתכל זה שני דברים שונים לגמרי. להסתכל זה להסתכל, ולהסתכר זה... מה זה להסתכר? להסתכר זה להסתכל, אבל מהר מהר. מהר מהר? מהר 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 מהר? כל כך מהר שכמעט לא רואים. מוכן? מוכן או מצונן? אחת, שתיים, ו... נו, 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 מה ראית? כלום, זה היה מהר מדי. טוב, ככה זה להסתכר. כן. אוי אוי, אולי נסתכר קצת יותר לאט. קצת. קצת, במקום להסתכר מהר מהר, נסתכר מהר. טוב, מוכן? מוכן ומצונן. אחת, שתיים, ו... נו! שוב פעם לא הספקתי. אתה יודע מה? נכון ללי לא מרשה לך להסתכר בציור? נכון. אבל היא לא אמרה שהיא לא מרשה לי להסתכל בציור. נכון! אז אני אסתכל. רעיון מצוין! מוכן? מוכן ומצונן! אוי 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 נו? אין שם שום זנב. אבל גם אין שם ממש טרלה. זה לא דומה לך אפילו בקצת. באמת? מה? זה לא דומה לי אפילו בכלל. זה הוא שיר על שום דבר, שום דבר, שום דבר. בואו ונשיר אותו עד שהוא נגמר. אבל איך שרים בו שום דבר, שום דבר, שום דבר. פשוט שרים אותו דבר עד שהוא נגמר. אסותא. מה קורה? מה קורה? מה עושים? מה עושים? או וואו, איזה ציור יפה. איזה ציור מקסים. באמת? מה פתאום? זה בכלל לא ציור יפה. זה צריך להיות ציור של טרלה וטרלה, בכלל לא בציור. בטח שכן, הנה הוא, שם. איפה? מאחורי השיחים של התותים. שיחים של תותים? איפה יש פה שיחים של תותים? הירוק עם האדום, אם זה לא שיחים של תותים, אז מה זה? איזה שמש יפה. שמש! הצהוב שם למעלה. שמש. כן. וזה עננים? וציפורים? וסוס דהור עם כרכרה שבה יושבים נסיך ונסיכה. אוי!
נכון? הנסיכה נראית בדיוק כמו ללי. אוי, ואוי, אוי, הנסיך קצת דומה לך. באמת? אוי, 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 אוי. לא, באמת? כן. זה ציור יפה? איזה ציור מקסים. לילה טוב. להתראות. להתראות. לילה טוב. להתראות. נרכב ביחד אל השקיעה. להתראות, להתראות. תגיד, אוי אוי, הנסיך בעצם לא דומה לי? לא. ששלום, שלום לכולכם, היי. שלום, שלום. שלום, שלום. ללי, לא, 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 לא התכוונו, פשוט חשבנו שיש זנב, וזנב יש רק לחיות, ולהסתכר זה לא כמו להסתכר, להסתכר ולהסתכר זה שני דברים שונים לגמרי, אבל לאוי אוי, לא אמרת שאת לא מרשה, ואז הגיעו שוקו שוקו, ושקו בנהלה, וכולנו חשבנו שהציור כל כך יפה. כן. מה? על מה אתה מדבר? על הציור שלך. איזה ציור זה? יואו, איזה ציור יפה. אז מה זה? זה? זה הדף שניקיתי עליו את המחולים. משהו חסר פה. טרלה! אולי אתה יודע מה חסר פה? טרלה! טרלה! זה טרלה שחסר פה! מעניין איפה טרלה. טרלה! טרלה! איפה? אוי, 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 אוי! טרלה, איננו! אני רואה שטרלה השאיר לי פה ציור. זה כנראה רמז. אני צריך לפתור את התעלומה. רגע. מוכן, מוכן. מהמתח, כי אוי אוי, בשטח בלש חוקר כל תעלומה פותר. הרמזים, אחד, ציור של כפות רגליים ועליהן איקס גדול. מגב שעומד על הראש. למה המגב עומד על הראש? מי צייר את הציור הזה? של מי הרגליים ואיך הוא מסתדר בלעדיהן? תעלומה. ושיר על שום דבר, שום דבר, שום דבר, ונשיר אותו עד שהוא נגמר. אבל איך שרים על שום דבר, שום דבר, שום דבר, איך שרים אותו דבר עד שזה נגמר. עצותה, סליחה, סליחה, אני מבקש לא להפריע, אני עסוק מאוד. מה קורה? מה קורה? מה עושים? מה עושים? מתחפשים! מתחפשים? מה זה הכובע הזה? הכובע? זה כובע של בלש. נעים מאוד! אוי אוי, בלש חוקר, כל תעלומה פותר. יש תעלומה! כן, טרלה נעלם. אבל לא צריך לדאוג, לא צריך לדאוג, יש רמזים. ציור של כפות רגליים עם איקס גדול ומגב שעומד על הראש. רגליים, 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 מגב, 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 מגב. בטח. רגע, אתה חושב על מה שאני חושב? בטח, אתה חושב על מה שאני חושב? ברור כשלג, רגע, על מה אתה חושב?
אני חושב שהמגב הוא מיקרופון. מה? מה פתאום? המגב הוא מגב. המגב הוא גם מיקרופון. אחרת למה הוא עומד על הראש? נכון. לא יודע. אז תדע לך שאם מחזיקים את המגב ביד אחת ושרים ושרים ושרים, אחת, שתיים, שלוש, ו... יאושי על שום דבר, שום דבר, שום דבר, ונשאיר אותו עד שהוא נגמר. רגע, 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 אתם חושבים שאתם חכמים גדולים, שרים לי עם מגב? אבל מה עם הציור של כפות הרגליים? איך הן קשורות למיקרופון? שוקו וניל, אתה חושב מה שאני חושב? ברור כשלג. רגע, אתה חושב על מה שאני חושב? ברור כשלג, על מה אתה חושב? אני חושב שטרלה רוצה שנשאיר לו כל מיני שירים, רק לא על רגליים. שבגלל זה ה-X? אני לא יודע. בטח, אולי הוא רוצה שנשאיר לו שיר על אוזניים. או לחיים. או ברכיים. או כתפיים. או על ה... אוי, אף, איזה אף. אף? אף. על. טו, טרי, בו. זהו שיר על אף אחד, אף אחד, אף אחד. אז בואו ונשאיר אותו. שלום. שלום לכולכם. שלום, שלום, שלום. אוי, אוי. איזה יופי של כובע! תודה! כובע של בלש. בלש חוקר כל תעלומה פותר. ואת, אל תגידי לי, מטלית. מטטה, מתפחת. את הולכת להכין לך סוס צעצוע. מה פתאום? בסך הכל אמרתי לטרלה שאני אבוא לנקות ביחד איתו את האיגלו. טרלה? טרלה? אתה כאן? הרצפה כבר התייבשה? הרצפה הייתה רטובה? טרלה אמר לי שהוא ישטוף אותה. אוי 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 אוי. לשטוף במגב? לילה טוב. להתראות. רגע, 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 רגע. כפות הרגליים שהיו מצוירות כאן, וה-X הגדול, זה לא היה נא לא לכתוב שיר על רגליים, זה היה נא לא לדרוך על הרצפה. ודרכנו? דרכנו. בעצם גם אני נזכרתי ש... לאן אתה חושב שאתה הולך? לא, רק שכחתי להביא... טרלם! טרלה! תראו אילו נעלי בית יפות קניתי, ככה לא יהיה לי קר ברגליים. נעלי בית? כן? מה, לא ראיתם את הפתק שהשארתי לכם? רגליים יחפות ועליהן איקס? זה אומר שלא רציתי ללכת יחף, אז הלכתי לקנות נעלי בית. רגע, אז בכלל לא שתפת את האיגלו? לא. בשביל מה יש פה מגב? הרמז בשבילכם, שתתחילו לשטוף. יאללה. שלום! שלום לכולכם! שלום, שלום! שלום, שלום! באתי לשחק. אל תגידי, אני אנחש במה? את לא מחזיקה שום דבר מיוחד ביד, אין לך נעלי ספורט או בגדי ים,
במה באת לשחק? באתי לשחק איתך כדורת, רעלה. נכון, כדורת, שכחתי. כדורת זה כמו צמרמורת? לא, כדורת זה כמו באולינג. זורקים את הכדור אל הבקבוקים, ומי שמפיל הכי הרבה בקבוקים, הוא המנצח. הנה. תראה. ככה. ככה למשל לא זורקים. כדורת, אני יכול להסתכל? אתה יכול אפילו לשחק. כן, אתה תהיה אחרי ללי. אז אתה תהיה שלישי? לא, אני ראשון, את אחריי, אוי אוי שלישי. לא, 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 לא. אני ראשונה, אתה אחריי, ואוי אוי אחריך, או לפניך. או מצדדיך, או מאחוריך, ואחת, שתיים, שלוש, טרלה. אוי אוי, זה מחבואים, ואנחנו משחקים כדורת, ואני ללי ראשון. אבל למה אתה תמיד ראשון? אני תמיד ראשון, למה לשנות? כי אני גם רוצה להיות פעם ראשונה. את יכולה להיות ראשונה, את תהיי ראשונה אחריי. טרלה, איזה טרלה. אם אני אהיה ראשונה אחריך, אני אהיה בעצם שנייה. אני לא אכפת להיות שני, או שלישי, או רביעי. העיקר שנתחיל לשחק כבר. לא אכפת לי, העיקר שנתחיל לשחק כבר. אז למה לא משחקים? כי טרלה וללי היום טרלה ללי. אולי אתם תחליטו מי יהיה ראשון? אתם תחליטו. רעיון מעולה, אתם תחליטו. אנחנו נחליט? אנחנו נחליט. אז אנחנו מחליטים... אתה ראשון. יש. טוב, אז... אתה ראשון. רגע. אז מי ראשון? רגע. רעיון. נחלק את המשחק. חצי. חצי. את תקחי את הבקבוקים? אתה תיקח את הכדור, וככה כולם יהיו ראשונים. זהו, וכולם שמחים ומאושרים. ככה זה כשמתחלקים. בוא, שוקו שוקו, נצא החוצה ונחלק בינינו סוכריה על מקל. מצוין, אתה תיקח את המקל ואני את הסוכריה. אלה טוב. להתראות. להתראות, להתראות. להתראות. תודה רבה שעזרתם לנו. לא הבנתי. מי ראשון? שנינו ראשונים, כל אחד בחצי שלו. איך בדיוק? אני לוקחת את הכדור... הכדור אצלי, אני לוקח את הבקבוקים. הבקבוקים אצלי. יופי, באמת יופי טופי. מחלקים את המשחק ואף אחד לא יכול לשחק. ממש טפשת. ממש טפשת, אבל אני רציתי לשחק איתך כדורת. ואני רציתי לשחק איתך. אז מה נעשה? איך נחליט? אני יודע. הגרלה! נעשה הגרלה, זה הכי צודק. פשוט תטילו מטבע. להטיל מטבע? כן, ואם הוא נופל כשהצד עם המספר למעלה, טרלה ראשון. ואם ההפך, ללי ראשונה. בסדר? בסדר. סוף סוף. אז אני מטיל מטבע, בסדר? כן. רגע. למה אתה מטיל? אני רוצה להטיל. גם את תטילי. אחריי, אני ראשון. אבל למה אתה תמיד ראשון? אני ראשון. אני ראשונה. אני ראשון. אבל הפעם תורי להיות ראשונה. התור שלי להיות ראשון. התור שלי להיות ראשונה. אבל אני תמיד ראשון. אבל אני אף פעם לא ראשונה. את היא ראשונה אחריי. אבל להיות ראשונה אחריך זה להיות שנייה.